ושלום יוטיובר, מה קורה? והיום אני רוצה להגיד לכם שתהיה לנו סדרת גיימינג בערוץ בקרוב של GTA 4. זה יהיה בעוד כמה ימים, כן, וזה יהיה רק של GTA 4. והנה הקובץ של ה-GTA. אני צריך לתקן בו כמה דברים לפני שאני מתחיל לצלם איתה משהו, כאילו הפריצה שלי למשחק. זה מקורי, אבל יש כל מיני שטויות שאני צריך למלות ואין לי. וכאילו אני הורדתי את זה מדיסק, והמחשב שלי משהו לא תומך במקורי, אז אני צריך פרוץ. אז אני בעוד כמה ימים יתחיל לצלם סדרת גיימינג, ונתראה בסדרה.